Do you see Arabs as second class? No. Okay, why? Why? Because I'm not a patronized prick. Okay. I think of everyone as equal. And I work with people that are Arab, but that's not the reason. I see them as like equal to me. I believe that everyone is equal. Every human is born equal. האם אתה רואה ערבי ישראל, ערבים פה, כסוג ב'? לא. זאת אומרת שאם יש לך, אם מישהו ערבי בא לקנות או לגור על ידך, זה בסדר? כן, גם בעבודות, איפה שאתה עובד, לא, אין לי מושג איפה אתה עובד, אבל... כן. למה לא? אהלן וסהלן. אם את רואה ערבי ישראל כסוג ב'. ערביי ישראל? את רואה אותם כסוג ב'? למה סוג ב'? לא יודעת, הם שונים מאיתנו. למה? אבל למה סוג ב'? הם מזיקים לנו, הם רעים. קשה לי לקבל אותם כסוג א'. אוקיי, תני לי דוגמה איך הם מזיקים אותנו. כל מה שקורה בארץ, אתה לא רואה? יום פיגועים, רציחות, איך אני מסתכל עליהם? אבל זה לא, בדרך כלל זה לא ערבי ישראל. היו כמה מקרים, אבל בדרך כלל זה פלסטינאים מהצד השני. כל הזמן זה ערביי ישראל. אם אתה מדבר על קלקיליה, או לא על קלקיליה, סליחה, שקוראים לה, לא עזה. מה? איך המקום הזה, נו, מזרח ירושלים. כל הזמן יש פיגועים, כל הזמן יש פיגועים. איך אני אסתכל עליהם כסוג א'? איך? לא יכולה. אז אם אחד רוצה לעבוד איפה שאת עובדת, את נגד זה? לא, אני לא נגד, הוא יכול לעבוד איפה שהוא רוצה, הוא גם אזרח ישראלי. אבל בעיניי הוא לא... בעיניי לא, כאילו אני לא יכולה להיות חברה או ידידה איתו. אוקיי, את לא רוצה להיות חבר שלו, אבל מה אם נגיד שיש לך דירה, היית סוחרת לו? או לא? יכול להיות שכן, זה ביזנס, זה לא צריך להיות קשור אחד לשני. אוקיי. איתי כאילו במגע או בשיח או במשהו, זה לא קשה לי. אוקיי. האם את רואה ערבים כסוג ב'? זו השאלה. לא. אתה חושב שערבי ישראל הם סוג ב'? לא. אני חושב שהם לא רוצים להיות סוג א'. זה כל הבעיה שלהם. באמת? למה? תסביר. הם לא רוצים. תן דוגמה. מה זאת אומרת הם לא רוצים? לא רוצים, רוצים להיות במקומנו, מה? הם רוצים להיות כאילו שזה פלסטין ו... בדיוק. אבל מה הקשר לסוג ב' וסוג א'? אתה שאלת אם הם רוצים להיות סוג א'. אמרתי לך, לא, אתה שאלת אם אני מאמין שהם סוג ב'. כן. הם אומרים שהם מרגישים סוג ב'. זה הרגשה שלהם. אז אתה טוען שזה בראש שלהם. ברור. זה בחינוך שלהם. אבל יש מקרים שאנשים נגיד פה שלא יזכיר להם דירות. יש מקרים גם שהערבים הרגו יהודים. נו אז מה? זה יותר קיצוני מלהזכיר דירה. הם פשוט יכולים להיות אזרחים א', פשוט לא רוצים. אוקיי, אז אתה מקבל אותם כא'. אני מקבל אותם כא', אין לי שום בעיה. אם את רואה ערבים כסוג ב', ערבי ישראל, תלוי, יש כאלה שאני רואה אותם דווקא סוג א', אבל מי שרוצה להרוג אותנו, או שלא רוצה שאנחנו נחיה פה, אז הם לא סוג ב', הם פשוט... מניאקים לפי דעתי גם, בסדר. אז איך את מגדירה מה זה סוג ב'? כאילו, הטענה מהערבים זה שהיהודים אומרים אותם כסוג ב'. לא, זה לא נכון. אני מכירה הרבה ערבים שהם ממש... אני מרגישה כאילו שהם ממש לא סוג ב', שהם משתלבים פה בעבודה ועובדים וחברים והם ממש רוצים לחיות בדו-קיום. אז מה את חושבת שזה הסוג ב' הזה? מה את חושבת שזה? סוג ב' זה כאלה שלא רוצים לחיות איתנו בדו-קיום. ואז באמת הם לא צריכים זכויות ולא צריכים, לדעתי. אוקיי, אז השאלה הזה, האם אתם חושבים שערבי ישראל סוג ב'? לא פוליטיקה, לא פוליטיקה. אבל אסור לצלם אותו. לא פוליטיקה. הם לא סוג ב'. הם לא סוג ב'? לא? מהצד? לא. הם מרגישים סוג ב'. הם מרגישים זין, לא סוג ב'. אם הם יתאמצו אז הם סוג א'. אם מה? לא שומע. אם הם ישפרו את ההרגשה שלהם, אז הם לא סוג א'. זה תלוי בהם. אנחנו מקבלים אותם, אין הבעיה. אני חושב שהם לא סוג ב', הם סוג זין. מה זה סוג זין?
זה מה שהוא מחפש, תבין? לא מחפש. תבין מה הוא מחפש? תתלכלך, זה מה שהוא מחפש. לא, אז תסביר. אתה מצוין, הם שווים, הם נהנים מכל הזכויות במדינה, אין להם שום... אוקיי, אז אתה, רגע, נשים זין בצד. אתה מוכן להשכיר בית לערבי. מזכירים, מה זה מוכן? אני מדבר עליך. זה שמאלני זה, אני אומר לך. מה, אני מה? לא שמעתי. לקבל עבודה, לכל מיני עבודות. אין בעיה. מקבלים אותם, זה עם צוק זין, אותו דבר. מי בונה את הארץ? מי בונה את הארץ אם לא יש? אתה לא רוצה לענות על זה, צוק זין? גם אתה, אל תענה לו. חנק, הוא אוכל. זה שמאלני. הם לא נאמנים למדינה, שיהיו נאמנים, יהיו סוג א'. איך הם לא סוג א'? מה אתה מתכוון בסוג? שיעשו צבא. אני לא עשיתי צבא, אז מה? זה לא טוב, לא טוב, אל תראיין אותי אם לא עשית צבא, אל תראיין. הוא עשה צבא, זה בסדר. תעשו צבא והכל יהיה להם כל הזכויות. אוכלי חידם אתם אוכלי חידם. מה הבעיה של הערבים? אני אגיד לך מה הבעיה שלהם. שהם, החינוך שהם מקבלים זה לשנאה. לא יעזור שום דבר, מההתחלה עד הסוף. עכשיו עשו כיכר על המחבל הזה. המדינה, גם השמאלנים, גם הימנים, כולם יקבלו אותם ב-100% אם הם ישנו את התפיסה של לסלק מפה את היהודים. כל הזמן שתשמע בהפגנות, יטבח אליהו, זה מה שעושה להם את הבעיה שלהם, לא שלנו. תראה מה הם עשו אתמול, תפלו עליו מתנחל. מה עשו אתמול? לא שמעתי. אתה לא היית בבית כדרך. אמבולנס חסם מכונית, אמבולנס שלהם, חסם מכונית של ישראלי. בשטחים, זה מה שקרה בשטחים. ורקו אותו באבנים. מה זה בשטחים? זה בירושלים, בארץ ישראל. האם את רואה ערבי ישראל כסוג ב'? אוקיי. אז את רואה אותם כשווה. כן. נגיד שיש לך דירה, את שוכרת דירה למישהו שהוא ערבי? שכירת דירה? אני מסוגלת, תלוי אם הוא נראה לי אמין, כן? אותו דבר, אבל השאלה אם זה אותו דבר עם מישהו יהודי, או מישהו, כאילו את מסתכלת על הדבר הזה. יש עם זה בעייתיות, כי... זה בעייתי. למה? כי רובם לא אוהבים אותנו. מה קשור לדירה שלך? שמישהו שלא אוהב יהודים ייכנס לדירה שלך? אין אמונה. בעיה. אין, האמון נשבר לצערי, בגלל המצב. בגלל המצב של האמון נשבר. אני מאוד בעד, אבל... אז מה זה, את מסבירה לעולם, מה זה האימון? כאילו, מה... אנחנו קוראים במצעד הגאווה. שזה לא מצעד הגאווה של הקהילה, זה מצעד שמסמל אנושיות. לא לשפוט אף אחד. לא דת, לא גזע, לא צבע. זה מה שיפה. אוקיי. אבל יש פה ערבים. מה נעשה? בסדר. אז אוקיי, אז אם הם בעד הדבר הזה, זה מאח לערבים. אבל רובם כנראה לא ככה. האם אתה רואה ערבי ישראל כסוג ב'? סוג ב'? למה? הם מרגישים סוג ב', הם מרגישים שיהודים מסתכלים עליהם כסוג ב'. האם זה נכון? האם זה נכון שהם מרגישים? לא, שאתם היהודים. אני לא חושב ככה, ואין גם בעיניי כאילו אתם והם, אוקיי? אם הם מרגישים ככה אני יכול להבין את זה, אבל האם אני חושב ככה? לא, ממש לא. אוקיי, למה אתה יכול להבין? למה אני יכול להבין? כי אני חושב שזה מתחיל מדברים של תשתיות נגיד, של הרבה מאוד דברים, של המקומות שהם גדלים בהם, שזה יכול מגיל לאפס, גם החינוך שהם מקבלים מהסביבה, שכל הדברים האלה, אני מאמין שבן אדם שכאילו יגדל ככה, הוא יגיע בסוף למצב שהוא ירגיש שהוא כביכול סוג ב'. וגם מזה מדברים שכביכול... דיברת על שני דברים. א', זה נגיד תשתית, מה שהם מקבלים, שנכון, עד עכשיו הם לא קיבלו כמו היהודים. שאני לא אומר רגע אם זה בצדק או לא בצדק, אני אומר פשוט שזה ככה, כאילו, המצב. כן, כן, אז אפשר להבין, אבל אז אמרת ערכים שלהם, זה לא הבנתי. לא, אני אומר כאילו החינוך.
החינוך, סליחה, החינוך שלהם? סביבת החינוך שלהם היא כביכול עוינת מאוד לאחר. מאוד מאוד עוינת, שגם שוב, אני לא בא להגיד אם זה מוצדק או לא מוצדק, זה פשוט זה ככה. אז אם אתה גדל מגיל 0 בהרגשה שהאחר שונא אותך, שהאחר לא אוהב אותך, האחר מסתכל עליך אחרת, וגם אם זה תהיה מסיבה הכי מוצדקת בעולם, שכמו נגיד אדם שעובר ברחוב עכשיו ושומע על פיגועים, אז הוא לא רוצה שיפגעו בו, יראה מישהו שהוא לא מזהה, שהוא לא מכיר אותו, אז כן, זה יכול להיות שהוא יסתכל על כל אחד בתור חשוד. שוב, אני לא בא להגיד שזה מוצדק או לא מוצדק, אבל בסופו של יום אנשים יכולים להירתע מהם, ואם אתה נרתע מאדם מסוים, אז הכי הגיוני בעולם שירגיש שהוא סוג ב', כי אם הוא יבוא להתקבל לעבודה, הוא יבוא לשבת איתך לבירה, אז סיכוי מאוד שאתה תבחר באחד אחר, אז כן, אז אתה בסוף הולך ומרגיש סוג ב'. אבל אתה אישי לא רואה אותם כסוג ב', יש לך חברים ערבים? בוודאי. היית לוקח בעבודה לכל תפקיד, אם היה לך מנהל? לא הייתי לוקח לכל תפקיד, הייתי לוקח כל בן אדם שמתאים לתפקיד. אוקיי, אבל לא קשור לשהוא ערבי או לא ערבי. לא. אוקיי, ולא יודע, להשכיר דירה לערבי? זה משעשע אותי. כאילו, אני מבין למה אתה שואל, כי אני יודע שיש כאלה אנשים, אבל אותי אישית זה משעשע מאוד. זאת אומרת, אני היום נחשב לכביכול כאילו ישראלי. ישראלי זה 3 דורות פה. עכשיו יש לי סבא אחד מצד כביכול אבא, שברח מהשואה, היחידי שנשאר בחיים, ששם אף אחד לא אהב אותו יותר מדי, והוא ברח לפה. מצד שני יש לי סבא מצד אמא שהגיע מעיראק, ששם דווקא אהבו אותו מאוד. אבל פתאום אחרי 3 דורות זה פתאום נהיה הפוך. אוקיי? זאת אומרת שהערבים כביכול צריך להירתע מהם, והאירופאים זה מגניב וקול. האירופאים אלה שהשמינו את המשפחה מצד האבא שלי, נקודה, אי אפשר להתווכח על זה, ומצד אבא הם חיו, מצד אמא הם חיו פשוט מושלם ביחד. אז כביכול, אם אני אסתכל על זה אובייקטיבית, אני חצי ערבי. אוקיי? כביכול אנשים אוהבים להגיד ערבי שזה מכליל מאוד. יש מוסלמי, יש נוצרי, יש חילוני. אם סבא וסבתא שלי מצד אמא הגיעו מעיראק, אז אני חצי ערבי. אז מישהו לא יזכיר לי דירה, או אני לא אזכיר לך? לא, אבל יותר, הרוב פה מזרחים הם לא יעשו את זה, אבל הערבי מוסלמי יכול להיות. כן, ואגב, בימים האחרונים, אם אתה יודע מה זה המואזין, אז השמיעו מוזיקה בקול ממש גבוה בשעות הלילה. ברגע הראשון זה הרגיז אותי, ופתאום מצאתי את עצמי מתחיל להתפוצץ מצחוק. כי סוג המוזיקה הייתה בדיוק השיר שאני שומע אצל חפלות של חברים אזרחים שלי. אז זה משעשע בסוף היום. אתם רואים ערבי ישראל כסוג ב'. מה? אתה אומר או שואל? לא, אני שואל. אתה שואל? כן. לא. אוקיי. לא סוג ב'. למה אתה אומר את זה? כי הם מרגישים. אז זה כאילו, אני עושה בדיקה אם... זה יהיה ארוך ממש, אני יכולה לדבר איתך עכשיו שעות. למה? אוקיי, נו, ספרי. כי יש הרבה דעות, לא, אבל זה... מה זאת אומרת? משהו חיובי? משהו... מה זה משהו חיובי? מה את רוצה לספר, נו? תגידי מה שאת רוצה. מה אתה שואל בעצם? ערבי ישראל בדרך כלל אומרים שהם מרגישים סוג ב'. האם היהודי הממוצע ברחוב מסכים? זו השאלה. אני לא חושבת שהרוב חושב שהם סוג ב', זה תלוי איפה. זה תלוי מאיפה אותו אחד יגיע, זאת אומרת, אם הוא ירושלמי, זה תלוי איפה יש יותר אימה, יותר טרור, ואיפה יש פחות טרור. זאת אומרת, אני ירושלמית, אז אני יודעת בדיוק מה זה טרור, סבבה? אם זה לרדת לרחוב ולהיות מוקף במלא פיגועים כל יום, יומיים, 3, ולהיות בפחד, להיכנס ליפו, וזה לגיטימי ומובן גם מאליו. לכן יש גם הימין יותר שולט בירושלים. כאן בתל אביב זה פחות מורגש, זה מדהים, אין פה גזע, אין פה התייחסות לגזע כמשהו בדיוק שמפריד. אבל את חושבת, בכלל ישראלים, יהודים רואים את ערבי ישראל כסוג ב'. ישראלים ככלל גזענים. כן, למה? אוקיי, נו. כי ישראלים ככלל גזענים, מה זאת אומרת? את גזענית? זה ידוע בכל העולם. לא, אבל אנחנו גזענים, ובצדק, כי אנחנו עברנו משהו שמותר לנו להיות גזענים כביכול. מה עברנו? שואה? אבל את מרוקאית, לא העברת שואה. זה לא משנה. אני עדיין מרגישה זיקה כלפי כל מה שהעם שלי עבר, מה זאת אומרת? אוקיי, בסדר. אין אוקיי, זה ככה. יום שואה זה יום קשה גם בשבילי. מה זאת אומרת? רגע, בגלל שאני כביכול... בוא נתחיל בזה שאני חצי ארגנטינאית, בסדר? לא שזה משנה, אבל כאילו...
זה לא משנה, אתה מבין? לא משנה מאיפה באתי, אני שומעת סיפור, לא משנה למי זה קרה, אני מתייחס לזה אותו דבר. אוקיי, אבל בואו נחזור לזה שישראלים גזענים. תני דוגמאות. שישראלים גזענים? אז זה אומר ש... אולי פרנואידים, נקרא לזה פרנואידים. יכול להיות שזה פרנואידים. לגמרי, כן, אני מסכים לגמרי. פרנואידים, ואז כזה הם נוטים לא לסמוך על אנשים, וישר, דבר ראשון, לתקוף כמו כלב וערך. אז את יכולה להבין בעצם למה מישהו שהוא לא יהודי פה יכול לחשוב שהוא מרגיש סוג ב'. אם אנחנו פרנואידים, שאני מסכים לגמרי, זה התיאוריה שלי, ואני לא חלק מהעם היהודי, אני ערבי, אז אני מרגיש שאני לא חלק, אני מקבל הכל השאריות, אני לא סוג א'. ממש לא אתה אומר, אוקיי? אבל מה אתה שואל פה? אם את, לא יודע, מה את חושבת? אני לא מנסה להגיד לך מה להגיד. שזו המציאות שאנחנו חיים בה. ושלום נראה לי שכבר לא יהיה. הלוואי שיהיה, אבל לא נראה לי שזה יהיה. זה חזק מדי. כל המלחמת גזעים הזאת. Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, the people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.